שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שישי, 5 לפברואר 2016. סך הכל, סליחה, כיף של יום, הירח בגדי היום, אבל הוא עושה משושה לקרס, הוא עושה משושה לנפטון יותר מאוחר אחרי הצהריים. סך הכל יום שיכול להיות מאוד נעים ומאוד כיף, לזמן שבו אנחנו יכולים לצאת החוצה, ליהנות מהטבע, נשום קצת אוויר ופשוט ליהנות, פשוט ליהנות. אבל בואו נדבר קצת עוד פעם על התהליכים שקורים מסביב בשמיים. קודם כל, השמש בדלי במרובה למרס, דיברנו על זה בתחזיות האחרונות, זהירות מתאונות, אימפולסיביות, אגרסיביות וכל פעולה שהיא לא שקולה. מרקורי נמצא במשולש לכוכב צדק. איזה כיף שלבד זה, כוכב התובנות שלנו, הרעיונות שלנו, המילים שלנו והכוכב שהוא המורה הגדול נמצאים בקשר בשמיים. אנחנו מבינים בעצם את התמונה הגדולה, אנחנו מתבקשים בעצם להרחיב את הדעת ואת האופקים. כאילו אנחנו מקבלים ומבינים חומר חדש בימים האלה. ונוס הולכת ונצמדת לפלוטו, דיברנו גם על זה. זמן שבו אנחנו דורשים אמת, חייבים להשתנות, נאבקים על אותנטיות בחיים שלנו. וככל שאנחנו מתעלמים מזה, ממה שצריך להשתנות בנו ובתוך מערכות היחסים שלנו, עם הסביבה, עם כסף, עם אנשים שאנחנו אוהבים בחיים שלנו, ככל שאנחנו מתעלמים מזה, ככה גוברת האינטנסיביות, ככה גוברת הדרמה בחיים שלנו. קיצור, תפוס את זה עכשיו שזה קטן, כדי שלא נאכל אותה אחר כך כשזה גדול. זה זמן שבו אנחנו לא יכולים להתעלם מהאמת יותר. ומרס בעקרב בשישית לפלוטו וב-150 לאורנוס. רצון לאימפולסיביות ומרדנות מצד אחד, אבל דרישה לפעול גבוה ולמען הכלל ולמען מטרות שהן רחבות מהאגו מאידך. זמן מאוד מיוחד, זמן שחשוב שננצל אותו. שיהיה לנו שבת שלום. וכמו שאמרנו, הירח היום דווקא די נעים בשמיים, אז שיהיה לנו גם כיף, כיף, כיף להתראות.